הנה זכינו לעבור את הימים האדירים, הימים הנוראים וימי השמחה הגדולה, שהם ימי ראש השנה, עשרת ימי תשובה, יום הכיפורים, ואחר כך חג הסוכות. איזה חג הסוכות, בהרה גדולה, ואחר כך שמיני חג עצרת עם שמחת תורה, וסיימנו את התורה ומתחילים עכשיו שבת בראשית את התורה מחדש. יש לנו זמן להכין את עצמנו לקראת השבת הגדולה, שבת בראשית, כפי שעוד מעט נלמד איך שהיא כוללת בתוכה כל שבתות השנה. נראה כמה מעלתה גדולה. אז כמה זה עכשיו, יש לנו זכות גדול שזכינו לסיים את התורה ולעשות שמחת התורה, שזכינו כל התורה כולה. אז עכשיו, אז כשהוא רוקד בשמחת התורה, הוא שמח בתורה, הוא מראה את אהבתו הגדולה לתורה, כי הוא טעם מעט מן התורה. בפרט אם הוא לומד גם כן משנה, לומד גמרא, כל יום דף יומי, חוזר עליו, חוזר עליו, לומד כל פרשה ופרשה של הבן איש חי, הלכות, לדעת איך להתנהג, רואה אותה בשולחן ערוך גם כן, רואה מה כתב הזה מורנו חכם עובדיה, מה כתב הזה מורנו חכם בן ציון, רואה כל הלכה בבן איש חי, חורש אותה, יודע אותה, איזה שמחה יש לאדם. הוא מחבק את התורה, מנשק אותה. מה צריך? ששני המחותנים יהיו שמחים, שגם התורה תחבק אותו ותשמח אותו. וגיד לה, אשריך, אתה למדת, לא הפסקת באמצע הלימוד, היית לומד כל כך יפה, העלית אותי למעלה, את השכינה למעלה. כמה זה דבר גדול. ולכן משה בזאת, בפרשת זאת הברכה, בירך את כל השבטים. כתוב שהעביר הקדוש ברוך הוא לפניו כל דור ודורשיו, גם את הדור שלנו, גם את הדור של ביאת המשיח, ראה את הדור, ראה את מנהיגיו, בירך אותם. לא סתם כולם עולים לספר תורה בשמחת תורה, למה כל אחד משה רבנו ראה אותו ובירך, רמז את הברכה שלו בתוך פרשת וזאת הברכה, כל אחד ואחד. לכן כל אחד עולה לספר תורה ומקבל את האור שלו. כנראה באול אשר אמר, ברוך מבנים אשר ישמע, או מאשר שמנה לחמו והוא ייתן מעדן המלך. אתם יודעים שזה ראשי תיבות גבותי השמעון, שמעון בר יוחאי. מאשר שמנה לחמו, שמנה אותיות משנה, אותיות נשמה. אז זה זכות גדול שזכינו. אז כל הברכות שם. חפץ חיים כותב, כל דור ודור, כל פעם אדם לומד את התורה ומעמיק בה, ועוד הפעם, כל שנה וכל שבת, חוזר את הפרשה וחוזר את הפרשה ורואה אותה עם ראשי, עם מפרשים. כתוב שהחפץ חיים כל שבת היה גומר כל הפרשה עם הזוהר הקדוש. איזה מעלה הזאת. חפץ חיים אומר שאדם כשלומד את הפרשה, כל פרשה ופרשה, והוא לא מפסיק. עכשיו פרשת בראשית, איזה יופי, חוזר. אחר כך רואה פרשת נוח, ועוד הפעם. והוא מעביר את זה לילדים שלו, ועוד הפעם אומר לילדים שלו, ועוד הפעם, ועוד הפעם. כל אדם מעביר את הלפיד של חמישה חומשי תורה, ואת התורה כולה, בניו אחריו. אדם לא יכול לעזוב את התורה. צריך לדעת, זה מעביר להם את האור של התורה, לבניו אחריו. מתהלך בתומו צדיק, אשרי בניו אחריו. צריך ללכת אחרי רבותינו, להעביר את הלפיד. אדם לא יכול לעזוב באמצע הדרך. זאת אומרת, החפץ חיים זה כמו שהיה המסידות של הרכבת, שנוסעת מעיר לעיר, ממדינה למדינה. הרכבות הגדולות יש שם היה. יבוא, בא איזה בן אדם, באיזה מקום במסילות של הרכבת, הולכים כמה מסילות, הוציא אותם. אומר, קילומטרים יש מסילות. מה קרה אם אני אקח כמה אחדים?
אתה משוגע, אתה יודע מה אתה יכול לעשות? אנשים, אלפים אנשים ימותו ברגע. מי שעוזב את התורה ולא לומד בה, הוא מוציא כמה מסילות מהמסילה האמיתית, שכל דור ודור שמעבירים לו את הלפיד, לא לומד תורה, הוא עוזב את התורה, הוא לא לומד חמישה חומשי תורה, הוא לא הוגה בהם, הוא לא לומד אותם, לא לומד הלאה, מוציא, יכול לעשות חרק ואבן, לאבד נשמות גדולות. אדם ברגע אחת הוא יכול לאבד את הכל. לא חווה? לכן צריך חזק. הזדמנות. יש לנו עכשיו להמשיך את התורה הקדושה. להמשיך ללמוד את התורה. להשתדל בכל כוחנו ובכל מאוויינו. עכשיו מתחילים בראשית, אדם צריך שיהיה לו חשק. לדעת, עוד הפעם עכשיו מתחילים את התורה, יש לו הזדמנות לטפל עכשיו את תחילת השבוע. אדם יכול כל יום מעט. כמה פסוקים בפרשת בראשית, שידע את זה טוב, יבין טוב, יזכור טוב, אדם יכול ככה להבין טוב את הפרשה, יהיה לו שמחה. כל מילה ומילה בתורה. יש ילדים בגיל 6, 7, 8 יודעים את כל התורה. אנחנו כבר בגיל 50 ו-60 ועוד מעט 70, מה יהיה? מתי נדע את כל חמישה חומשי תורה, טוב טוב עם ראשי? ועם המפרשים, ונדע את כל התורה שמסר לנו הקדוש ברוך הוא, נתן לנו הקדוש ברוך הוא על ידי משה רבנו. משה רבנו כתוב ביום, תראו דבר פלא, אומר בזוהר הקדוש, משה רבנו ביום שנפטר, סיים את התורה, כתב 13 ספרי תורה. למה? לכל 13 שבטים. 12, אבל של יוסף מחולק לשניים, 13. שכל שבט יהיה לו ספר תורה ממשה רבנו. ואחד, איפה הוא שם? איפה? בתוך ארון הברית. למה? שאם יבוא אחד לזייף איזה דבר, יפתחו שם, יגידו, שקרה. כך כתוב בתורה. אחד שם שם. שכולם ידעו. אבל כל אחד ואחד צריך שיהיה לו. אז כל המפרשים שואלים, הרי משה רבנו נפטר בשבת. איך בשבת מותר לכתוב? איך כתב משה רבנו? יש כל מיני פירושים. ברבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, אומר, אני אגיד לכם, משה, כתוב בפסוק, תורת השם תמימה משיבת נפש. אומר, תורת השם תמימה, כולה כתב אותה משה, כל שלם. איך? משיבת נפש. אומר, נפטר משה רבנו בשבת, אומר הזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא החזיר לו נשמתו. בחזר אחרי שבת, אמר לו, בוא משה, תכתוב, בעוד הפעם אני אסדר את הכל. החזיר לו נשמתו, שרבנו כתב כל 13 ספרים, ואז החזיר לו נשמתו. זה הכוונה. בשמו ברוחי, תראו לכם מה זה. אז יש לנו כל אחד, משה רבינו מסר הלפיד לכל שבט ושבט, שכל אחד יעסוק בתורה הקדושה. ועכשיו, שזכינו לסיים את כל התורה הקדושה, וזכינו אור גדול כזה, משך כל החגים הללו, איזה יופי של ראש השנה, עשרת ימי תשובה, של יום כיפור, אדם נקי, אדם קיבל אור גדול, חג הסוכות, שמחת תורה, איזה זכות זה גדול. צריך האדם לנצל את הזמן. איך כתוב? ועשיינו, השם אלוהינו, את ברכת מועדיך. אחר החגים, אדם, איך אומרים, ישרו חג בעבותים עד קרנות המזבח. יש תשלומים. עכשיו אנשים לא יכולו ללכת לכותל, אבל יש תשלומים כל השבעה. אדם שלא היה בבית המקדש, יש לו תשלומים כל שבעה ימי אחרי החג, עוד שבעה ימים. יש לו תשלומים להביא את הקורבנות לעשות. אבל יש איסרו חג בעבותים עד קרנות המזבח. הוא אומר איסרו חג, מה זה איסרו חג? פשט תוספת לחג. בעבותים.
אומר, לא תחשוב עכשיו ישרוך אדם יעזוב, לא. הוא אומר, תראה את השמחה שלך שזכית לכל החגים בעבותים. מה זה עבותים? בשר, שמן, עבה, לסעודת ישרוך. זה עד קרנות המזבח, אומר רבי שמעון בר יוחאי, במסכת סוכה, דף ממה עמוד ב', אומר רבי שמעון בר יוחאי, כל העושה איסור לחג, מעלה עליו הכתוב, כאילו בנה מזבח והקריב קורבן. כמו שכתוב, איסור חג בעבותים עד קרנות המזבח. תראה כמה זה דבר גדול. אז אם היינו יכולים ללכת רבי שמעון בר יוחאי, ולעשות שמה, או... השם יפתח לנו השערים, בטל הקורונה הזאת מן העולם. אני מאמין עכשיו בכוח הנענועים והתפילות של הימים נוראים והנענועים, הם דוחים כל הגזרות הרעות בלי ישועה גדולה. עוד הסבירו, הימים האלה חודש תשרי, כל יום זה, כל יום ויום של חודש תשרי זה מרגלית בפני עצמה, זה אור גדול בפני עצמו. יש שרשרת ענק גדול, כל יום זה מרגלית, שמים בשרשרת, בענק הזה, מרכיבים לו, כל יום, אבן יפה, מרגלית שאין כמותה. יום ראש השנה, יום ראשון, יום שני, עשיתי בתשובה, סוכות, יום כיפור, שמחת תורה, כל יום איזה ענק, זורח ומאיר וצוחק. עכשיו, כשהגיע איסרו חג, מה עושים? איסרו זה לאסור, לקשור. קושרים את הארנק הזה, שלא נאבד את כל המרגליות הגדולות הללו, שזה ישפיע עלינו לכל השנה. שכלומר, שאדם יקשור את כל הימים הקדושים, שישפיעו עלינו לכל השנה, שילוו אותנו בעבודת השם, לזה שאנחנו מתפללים, ועשיינו, השם אלוהינו, את ברכת מועדיך, שניקח את כל החגים לכל השנה. האדם מתעלה, איך כתוב בספרי חסידות, יהיה רעבה כמה לתשרי על עמה. יהיה רצון מלפניך שחודש תשרי יהיה כל השנה על עמה. תשרי על עמה. חודש תשרי יהיה כל השנה על עם ישראל. ככה זה דבר גדול. כמו שכותב הרב חיים פלאצ'י, כותב בימים המנהג חסידים הראשונים, לקדש עצמם, בית ימים הראשונים שאחר שמחת תורה. למה הם הכנה לכל היו בית חודשי השנה. אדם חוזר על הלימודים שלו, מכין את עצמו. זה יפה. לזכות. אז לכן צריך לארוז עכשיו את כל הסחורה של חודש תשרי. למה בראש השנה למשל ממליכים את הקדוש ברוך הוא עלינו, קונים מלכות שמיים. יום הכיפורים קונים תשובה. סוכות קונים שמחה. אז אדם אורז את כל הסחורה, שיהיה לו, מוציא אותה במקום הנכון כל השנה. צריך את כל הסחורה הזאת. זו זכות גדול מאוד. עכשיו, מתחילים הלילות להתארך. בספרי חסידות כתוב, זה לילות הזהב. אדם ביום עסוק בעניינים שלו. הולך לבנק, הולך לזה, מה יעשה? אבל בלילה מה יש לו לעשות? לילה גדול, ארוך, כמה אדם יושן? 4 שעות, 5 שעות תן לו, 5 שעות, שן 5 שעות, נגיד מ-8 בערב, עד 9, עד 10, עד 11, עד 12, יאללה, 12 יקום, 1 יקום, יקום, יגיד תיקון חצות, יגיד ברכות השחר, תיקון חצות, איזה תפילות לבורא עולם שהוא צריך. ואחר כך, ילמד. 2, 3, 4, ילמד. זה, הרמב״ם אומר, אם אדם לא לומד בלילות, לא יודע מה זה טעם תורה. גם תלמידי החכמים, כל התורה שלהם שהם משיגים, זה בלילות. לא תחשבו, ביום הם מלמדים תורה. בלילה איך הוא ילמד? הוא יושב בלילה, לומד. אם לא כן, אדם לא לומד בלילה, אז מתי הוא ילמד תורה? צריך הלילות עכשיו מתארכות. צריך היה אומר לנו מורנו חמבי ציון אבא שאול, משמע מהרמב״ם כל הלילות. אין מה לדבר ליל כיפור.
אומר לו, הפרוש הרב היה אומר לנו חם בציון אבא שאול, גם ליל החתונה של האדם. אדם מתחתן, מה יעשה כל הלילה? שללמד! גם כן. דבר עם אשתו קצת, שמח אותה, אין מה? תדע, זה בעלה נאמר, אומר גם בליל החתונה. זה בלי. איך אדם יכול? תראה. אז עכשיו באים לימי החורף, ימים חשובים. חודש חשוון, חודש השמיני, לימוד. עכשיו יש לנו הלילות, כמו שאמרנו, ארוכות. זה זכות. ואז אדם יכול, כשהוא חושב על הכל, והוא יודע מה לפניו, מתחיל ספר בראשית. כי אתם יודעים שכתוב, ספר בראשית נקרא ספר הישר. ספרם של אבות העולם. שהם עשו כל חייהם על פי היושר והאמת. אלא הם דרך ארץ קדמה לתורה. זה נקרא גם ספר דרך ארץ. אדם רואה איך האבות התנהגו, מה היה איתם, איך. אז הוא מקבל דרך ארץ, יודע איך להתחנך, איך לחנך את בניו. כמה זה זכות גדול. כשהוא התחיל איתנו בראשית, כמו שאומר רש"י, היה צריך להתחיל את התורה, התורה זה בשביל תרי"ג מצוות. המצווה הראשונה שנצטווינו, זה היה קידוש החודש. החודש הזה לכם, ראש חודשים ראשון הוא לכם לחודשי השנה. זה היה כשבחו ככה לימד את משה רבנו. נראה לו את הלבנה, אמר לו איך לקדש את החודש. זה היה המצווה הראשונה. למה התחיל בראשית, ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ? רש"י אומר, כוח מעשיו יגיד לעמו. אם יבואו מות העולם ויאמרו שהארץ שלהם, איך אנחנו לקחנו מהחיטים, האמורי, הקיני, הפריזי, היבוסי, הגרגשי, לקחנו להם את הארץ? לא, הכל של הקדוש ברוך הוא, כשהוא ברא שמיים וארץ, ברא את כל העולם, ברצונה נתנה להם, ברצונו לקחה מהם, נתנה לנו. לא התנהגו יפה, לקח, זה לא אנחנו, כשהוא נתן לנו את הארץ. זה כוח מעשה וגידמו, לתת להם נחלת גויים. אבל רבותינו אמרו, בראשית, היה צריך להגיד, בתחילה ברק השבוכו את השמיים, אם זה לא בא לאור את סדר הבריאה, שהרי השמיים והארץ לא נברו תחילה, היה מים, היה חושך, אז מה זה בראשית ברא האלוהים, את השמיים ואת הארץ? מה, בתחילה ברא הקדוש ברוך הוא, אומר השי, אם באת לפרשו כפשוטו, תפרשו כך. בתחילה כשברא הקדוש ברוך הוא את השמיים ואת הארץ, דע לך שהארץ הייתה תוהו ובוהו. אבל לא בא לאורות סדר הבריאה להגיד לך ששמיים וארץ נבראו תחילה, לא. בתחילה, בראשית, כשברא הקדוש ברוך הוא את השמיים ואת הארץ, דע לך והארץ הייתה תוהו ובוהו. תוהו שאדם תוהה על הבוהו שבה, על השיממון שבה. ואם באת לדרשו, בראשית, בשביל ישראל שנקראו ראשית, בשביל התורה שנקראת ראשית, ברא הקדוש ברוך הוא את השמיים ואת הארץ, הכל בשביל התורה, בשביל עם ישראל, שהם ישבו בה, יגורו בה, יתעדנו בה, כל זה אכן עצמה בפרוסדור, כדי שתיכנס לדרכנין, איך אדם ילמד תורה? הוא ברא כל העולם, שמיים וארץ, את השמיים ואת הארץ. מה זה את השמיים? השמיים וכל צבעיה. ואת הארץ? הארץ וכל צבעה. כל הימים והנערות והנחלים והעצים וכל חיות השדה וכל עוף השמיים. הכל זה בשביל האדם. שאדם יזכה, האדם זה תכלית הבריאה. שאדם יזכה לשבת ולעסוק בתורה. והוא מקיים את העולם. אם לא בריתי יומם ולילה, זה התורה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אם אדם לא לומד תורה, אין שמיים וארץ. מי מעמיד את כל העולם? מי מחיה את כל העולם? כל זה האדם. האדם זה הבריאה הכי יפה שיש, והוא המעמיד את כל העולם כולו. וזה ככך, כמו שיש לאדם נשמה. אדם יכול בלי נשמה לעמוד. זה פגר מת בלי נשמה. גם העולם יש לו נשמה. מה הנשמה של העולם? זה התורה. לכן בראשית ברא אלוהים, בשביל התורה שנקראת ראשית, ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. והכל בשביל האדם
שאדם התכלית היא בשביל האדם. שאדם יישב ויעסוק בתורה. כמו שכתוב, יום השישי ויחולו השמיים והארץ. מה זה יום השישי? ויחולו השמיים והארץ. אומרים רבותינו, תנאי, תנאי הקדוש ברוך הוא. עם מעשה שמיים וארץ. אם אתם השישי, אם אתם מקבלים עליכם חמישה חומשי תורה, או את השישי זבב בסיוון, יום השישי, מקבלים עליכם, יש שמיים וארץ. אם לא, אין שמיים וארץ, אין עולם. הכל תלוי בכם. אני רוצה שאתם, והאדם זה הנזר שבבריאה. האדם הראשון היה יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. איך אומר הזוהר? אשרי חלקך האדם הראשון, שאתה המובחר מכל הנבראים שקיימים בעולם, שריבה אותך הקדוש ברוך הוא על כולם, והכניסך בגן עדן, והתקין לך שבע חופות השתעשע, אני רק מתרגם לכם את זה, שבע חופות השתעשע בם. תראה מה זה האדם. זה האדם. האדם זה העיקר ראשי תיבות, דרך מצוותיך ארוץ. גם האדם נקרא איש. מה זה איש? אדם ירא שמיים. בלי שלא ירא שמיים לא יכול להתקיים. גם יש לו גם נקרא גבר, שמתגבר על יצרו, וגם נקרא אנוש, זה השם הכי פחות. מה אנוש? כי תזכרנו, בן אדם כי תפקדנו. איזה זכות יש לנו, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את הדבר הזה. ועכשיו לכן, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. אתם יודעים, שבת בראשית זה שורש של כל ימות השנה. מה זה אומר? איך שאדם מתנהג בה, בשבת הזאת שתבוא, כך מתנהג כל השנה. למה? אתם יודעים, כתוב ששת ימים תעשה מלאכה. המלאכה נעשית מאליה. איך? השבת היא מקור הברכה. כשאדם שובר שבת טוב, כל השישה ימים שלו מתברכים בזכות השבת. שבת בראשית, בה מתגלה אור של בריאת העולם, בה מתגלים עשרה מאמרות שנברא בהם העולם, בה מטביע הקדוש ברוך הוא את כל הבריאה כולה, אור אינסוף ברוך הוא שהוא מחזיק את כל העולם, בלי מציאות אור אינסוף ברוך הוא אין עולם, ולכן כל השבת הזאת משפיעה על כל שבת ושבת. כל שבת ושבת מקבל את השפעותיה מהשבת בראשית. וכל שבת היא משפיעה על כל ימי השבוע. נמצא כל השנה כולה מתברך משבת בראשית. ומי זה בחינת שבת רשב"י? כתוב בזוהר הקדוש, מה שבת להשם קודש? אף רבי שמעון בר יוחאי להשם קודש. לכבוד השם מכובד. קדוש השם זה רבי שמעון בר יוחאי. מכובד בעולם הזה, מכובד בעולם הבא. לכן, נוהגים לעשות שבת בראשית של רבי שמעון בר יוחאי. למה? כי הוא האור הגדול, המאור הגדול של העולם. והשבת בראשית זה המאור של כל השנה, ולעשות שבת עם רבי שמעון בר יוחאי, זה משפיע לכל השנה כולה. זה כדאי, הוא מקור הברכה. האור הגדול שמאיר לעולם כולו. העיקר שנזכה לאור הגדול הזה. למה בראשית זה ראשי תיבות. אור תורת רבי שמעון בר יוחאי. זה האור הגדול. לכן מתחילה התורה באות ב', ברכה. משפיע ברכה לכל השנה. בראשית, ב', ברכה. לא התחיל באלף, משפיע ברכה לכל השנה. אתם יודעים שרבי שמעון בר יוחאי, הוא הוריד את תורה, את תורת הסוד לעולם. רבנו הקדוש גם התחיל את השס בעוד ב', שס של המשניות, בעוד ב', איזה מסכת? ברכות, עוד ב'. גם התלמוד בבלי מתחיל בעוד ב', על ידי זה זוכים לבית עולמות. זה חזק מאוד. למה השבת היא מתארת את כל הבריאה כולה. ובה יש את שורש כל הבריאה. איזה דבר זה? כלומר, זה מראה את אבות שלי יש מאין. אז הזכות היא שאנחנו צריכים בעזרת השם להעמיד את כל האור הגדול הזה שעכשיו מתגלה לנו
בשרת השם מתחיל את התורה ככה חזק, אז בעזרת השם נזכה. כדוש ברוך הוא ברא את האדם, אתם יודעים איך הוא ברא אותו. כשברוך הוא אמר, כתוב בזוהר הקדוש, שהקדוש ברוך הוא אסף את כל הנשמות, את כל המלאכים, את כל הספירות, את כל האורות, מכל העולמות, הצילות, בריאה, יצירה, עשייה, כל העולמות כולם, כל הספירות העליונות, אמר להם, אני רוצה, נעשה אדם בצלמנו כדמותינו. מה זה נעשה? אני רוצה שכל אחד ייתן חלק ממנו, שאני רוצה לברוא בו את האדם. כל אחד חלק. אומר בנו שלו, מה אתה מדבר? כולנו שלך. כל ספירה, כל אור, כל יצור בעולם, בעילונים ובתחתונים, הכל שלך. מה אתה רוצה? תעשה. לא, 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 לא. נתתי לכם את זה. אני רוצה שאתם ברצונכם תיתנו לי מתנה חלק, שאני אברא בזה את האדם. מה שאתה רוצה. כולם הסכימו לתת. היה רק הסמכמם לא רצה. אבל אמרנו, כשהוא אחר כך טיפל בו, למה הוא רוצה להחתיא את האדם? איך הוא רוצה? כל אחד נתן חלק. הוא אומר, בשום ברוך הי, מה עשינו בזה? הוא אומר, האדם הוא שולט על כל הבריאה. יש לו חלק בעולם, בכל העולם העשייה, בכל העולם היצירה, בכל העולם הבריאה, בכל העולמות, בכל הספירות, בכל מקום מקום, בכל עולם ועולם, אדם קשור לזה. כשהוא עושה מצווה, הוא משפיע על כל העולמות. למה כל אחד קשור אליו, כל אחד נתן חלק ממנו. זה פריטים, פריטים, פריטים מכל עולם ועולם. האדם הוא כלול את הכל. כשהוא עושה מצווה, הוא מאיר, לומד תורה, הוא מאיר את כל העולמות, כולם מקבלים שפע. אומרים, ככה אתה עשית? גם הם נותנים מתנות. מאוד, מקבלים אור. חס ושלום עושה עבירה, הם מפחדים עליו. למה זה חלק מהם? כולם מתחננים לקדוש ברוך הוא, תמחן לו, תמחן לו, תמחן לו. אחר כך מה יהיה איתם? אתם מבין, כל אחד דואג על עצמו גם. זה פטנט מיוחד גדול עשה הקדוש ברוך הוא. איך אמר להם, נעשה אדם. צריך לצריך בשם ברוך הוא. וזה אמיתי, איך נעשה אדם. האדם יש לו, הוא צינור להשפיע בכל העולמות, וכולם משפיעים עליו. קדוש ברוך הוא, לא סתם לקח אותנו לגנות. כל מקום, מקום, יש נתוצי קדושה, יש אורות, שהם שייכים לעולמות. האדם שהוא נמצא שם, פתאום תראו איזה בן אדם באיזה, בניו יורק, שמה, בהודו, בבומביי, בסין, במין. איך זה, זה ניר, שם בסין יש, יש כל אדם איפה שהוא נמצא, בקורדיסטן. אני יודע מה, כל אדם איפה הוא נמצא, לא סתם הוא נמצא שם. שם הוא נצצה קדושה, אורות שהוא צריך להביא אותם. הוא נמצא שם, הוא לוקח אותם, מברר אותם ומביא אותם. לכן כתוב בראשית, בשביל ישראל שנקראו ראשית. לכן כתוב, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. אתה יודע מה שהגמרא אומרת, מה כתוב בבראשית רבה. והארץ הייתה תוהו, כתוב שם, זה מלכות בבל. בוהו מדי, חושך יוון, על פני תהום מלכות הרשעה. תראה שם איך הגמרא, איך בבראשית רבה. זה לא סתם, אדם הולך לשם, הוא מברר את הניצוצות, יש לו שם אור לקחת. ולכן צריך חזק חזק. העיקר גדול, העולם עומד על התורה של רבי שמעון בר יוחאי. הכל סודות, פלא פלאות. גילוי התורה. תראו למשל, מה זה בראשית? רק תיבת בראשית. רבי שמעון בר יוחאי, עכשיו קראנו תיקוני הזוהר, 70 פירושים בתיקוני הזוהר, רק על תיבת בראשית. נו מה? רק תיבת בראשית, 70 פירושים. וכתוב ב- ב- בספרים הקדושים 70 תיקונים על תיבת בראשית, מי שקורא אותם זוכה לתקן נשמתו שהיא אות אות מהתורה הקדושה, ולא יסבול לא איסורים ולא חולאים רעים. רק תיבת בראשית בה כלול כל התורה, כל הנשמות. תראה מה זה.
רבי יעקב אבו חצירה, יש לו ספר גנזי המלך, כתב מאות פירושים על תיבת בראשית. בבא סאלי יש לו ספר, מסביר כל הספר כולו רק תיבת בראשית. הגר"א כותב שמתיבת בראשית כל התורה כולה מדברת על הנשמות ועל כל הבריאה כולה, ויש בה את הסודות, ובתיבת בראשית הכל נעוד שם. זה פלא. גאון חידה אומר, אמר לי זקן אחד ירא שמיים, בראשית ברא גימטריה שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. הוא אומר, נהניתי מזה מאוד, כי כבר בתחילת הבריאה יש בייחוד שמו. כבר אתה רואה שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. גם הוא אומר שבראשית יש שם כל הכינויים של השכינה, בית ביתי, רש רעייתי, א' אחותי, ש' שכינתי, י' יונתי, תו תמתי, כל השכינה הקדושה. ראית מה זה? כמו שאמרנו גם בראשית, תניא רבי שמעון בר יוחאי אומר, גם בראשית זה אור תורת רבי שמעון בר יוחאי, לא רק זה, אלא רבי שמעון בר יוחאי הוא גילה את כל הסודות בזוהר, אבל לא היו מובנים. בר רבנו הארי פירש אותה. לכן בראשית אור תורת רבנו יצחק בן שלמה. גם בראשית, אחר כך זה הרשש. אור תורת רבי שלום בן יצחק. זה הרשש. כל זה זה רשבי. איזה זכות יש לאדם שהוא זוכה עכשיו להתחיל את התורה הקדושה. כשברוך הוא ברא את העולם 6,000 שנה, כתוב בגמרא ראש השנה, אמר רב קטינה, שיטה אלפי שנה אבי עלמא וחד חרוב, ונשגב השם לבדו ביום ההוא, באלף השביעי השם לבדו. בגמרא אומרת בסנהדרין צדיק ו, תנא דבעיליהו, 6,000 שנה אבי עלמא, 2,000 תוהו, 2,000 תורה, 2,000 ימות המשיח. 2,000 תוהו זה עד אברהם אבינו, היה 2,000 שנה שהיה בגיל 52, היה בדיוק 8,000 שנה לבריאת העולם. כשבא אברהם אבינו התחיל ללמד תורה, התחיל להעביר אורות של הקדקתך, כתוב את הנפש עשו בחרן, ביטל את העבודה זרה, גילה פרסם שמשה מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא בעולם, וככה העביר את התורה 2,000 שנה. אחר כך 2,000 שנה ימות המשיח, עכשיו אנחנו נמצאים באלף השישי, בסופו כבר. רוצים כבר את הגאולה. עכשיו זה כבר הבירור האחרון. צריך האדם להשתדל בכל כוחו איך הוא יכול לעשות. שבעזרת השם נזכה. וכל תדעו לכם בתורה, כל התורה כולה זה שם אחד ארוך של הקדוש ברוך הוא. כל התורה כולה יש בסודות כאלה ושמירות לאדם, רק האדם לא יודע. למשל רבנו ארי כותב איך שאדם מתחיל, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. מה סופי תיבות? הארץ בסוף צדיק, סופי תיבות של הפסוק הראשון צדיק, אחר כך והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. מה מסיים? מם. אחר כך וירא אלוהים את האור כי טוב, ויבדיל אלוהים בין האור ובין החושך, ויקרא אלוהים לאור יום ולחושך קרא לילה. וערב ובוקר, לא, לפני כן מה כתוב? זה מסיים ברש צריך להיות. ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור. אז הנה רש. אחר כך נסיים בכף, חושך. אחר כך יום אחד דלת.
זה שם קדוש נקרא צמרקד. והוא, רבנו אריה אומר, אם אדם כותב אותו ומכוון בו מסופי תיבות הפסוקים, כותב אותו על קלף כשר, זה שומר את האדם לכל ימות השנה. למה? תעשו חשבון. צדיק 90, מם 40, כמה נהיה? 130, חכחף, רש, 200, 330, אחר כך כף, אחר כך דלת, שנה דימי הלבנה. שנה דימים, יש ללבנה, יש לשנה, זה השכינה. יש לשינון דלת יום. שנה דימי הלבנה, בשנה. שומר את האדם, אומר הרב, לכל השנה כולה. והכל הולך בדרכי השם. דוגמה, אבל כל דבר ודבר, כל שם, כל מקום ומקום בתורה שאדם חושב הוא קורא. יודע מה יוצא מכל תיבה, מכל אות, איך זה הולך נגד כל דבר ודבר, זה זכות גדול. לכן אסור לעזוב. איזה זכות זה? כתוב בזוהר, בעברה האלוהית מת האדם בצלמו. נקרא לכם זוהר פרשת החרמות, תראו מה הוא אומר. ותנה, תנה זה למדנו. כולהו זכאי קשות ליתון לעלמה, כל הצדיקים, הצדיקי אמת קשות, טרם שיבואו לעולם, עד לא ייתון לעלמה, כולו התקנו לעילה, כולם כבר מתקנים, לפני שירדו, מתקנים למעלה. ויקרו בשמהון, כל אחד נקרא בשמו. זה רבי אברהם, זה רבי יצחק, זה רבי גדי. כל אחד ואחד יש לו למעלה, נקראו בשמהון. ורבי שמעון בר יוחאי אומר הזוהר, מלומד דברא קודשא בריך הוא עלמא, הווה איזדמן כמי קודשא בריך הוא ושתכח עימי. אומר רבי שמעון בר יוחאי, רבי שמעון בר יוחאי, מיום שנברא העולם היה מצוי כל הזמן לפני הקדוש ברוך הוא, נמצא עם הקדוש ברוך הוא. וקודשא בריך הוא קרא לי בשמי. כבר הקדוש ברוך הוא קרא לו שמעון, שמעלה. כבר. זכאך הוא לכל אלה ותתה. עלי כתיב, ישמח אביך ואימך, אביך דקות שבריחו ואימך דקנס ישראל. הוא התחיל רבי שמעון בר יוחאי מבראשית. מיום שברא הקדוש ברוך הוא את העולם, בראשית בריאת העולם, היה אצל הקדוש ברוך הוא. עכשיו זה מובן מה שאומר רבי שמעון, נביא, בעל שיר של בר יוחאי, הוא אומר, נעשה אדם, נאמר בעבורך. שהקדוש ברוך הוא העמיד דיוקנון של רבי שמעון בר יוחאי לפניו, לכל הספירות והעולמות, אמר להם, אתם רואים? אני רוצה לעשות זה, בן אדם שאני רוצה לבלוא בעולם. אתם רואים בשביל ברוך חי, יש כמותו? זה אני רוצה. נעשה אדם, נאמר בעבורך. איפה יש דבר כזה? זכות. גם עוד דבר אומר, בשביל ברוך חי, אלה תולדות השמיים והארץ בי בעלם. אתם יודעים שרבותינו דרשו, אל תקרא בי ברעם, אלא באברהם. אומר רבי שמעון בר יוחאי, אני אגיד לך מה פירוש. תולדות השמיים והארץ, זה האדם הראשון. כי הקדוש ברוך הוא, איך ברא את האדם הראשון? מהארץ. שלמעשה זה השכינה, אבל בדרך רמז אומרים את זה, הארץ. השמיים זה, אבל מה אומרים? קדוש ברוך הוא מה עשה? לקח את אפרו של אפר, קיבץ אותו מכל העולם כולו, כל ארבע רוחות העולם. לקח אותו איפה מקום המקדש, לקם שם עוד אפר, עשה עיסה, צורה של אדם הראשון, יפה יפה יפה, יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. אחר כך
נפח פה נשמה. מה דנפח מדידי נפח. נפח בו נשמה, והאדם עמד על בוריו. למה לשאול? יוצא שתולדות של השמיים, זה קודש הבריחו, והארץ זה השכינה, שהקדוש ברוך הוא אסף את הכל, ככה מסביר רב שמעון בר יוחאי, אלה תולדות של השמיים והארץ בהי בריאם. הכל עומד בזכות אברהם. התולדות של השמיים והארץ זה אדם הראשון באברהם. מה פירוש? אתם יודעים, כתוב בזוהר הקדוש פרשת חיי שרה, בא אברהם אבינו לקבור את שרה במערת המכפלה, שם כשנכנס, בא אליו אדם הראשון, אומר לו, דחילק, מה אתה רוצה פה? אומר, אני באתי לקבור, אני רוצה לקבר פה, ובאתי לקבור פה את שרה. אומר, זה מבייש אותי ואת אשתי, אתם צדיקים גמורים. ואני ואשתי שמענו לנח, פיתה את חווה, ואני גם התפתיתי אחריה, ואכלנו מעץ הדעת שווה כשהוא לא לאכול. קלקלנו כל הבריאה, דחילק. אתה רוצה לבוא לפה, לבייש אותי. אומר, חס ושלום. הגמרא אומרת, אבא שאול אומר, גלגל עקבו של אדם הראשון מחה גלגל חמה. הנה, האור של השמש, ליד העקב של הרגל של אדם הראשון, חושך. תאר לך מה זה אדם הראשון. אמרנו לאברהם, אבינו, אל תבייש אותי. מה אתה תבייש אותי? אומר, לא, אני לא רוצה. בא אברהם, אבינו, אמר, תשמע, אני מבטיח לך, יצום, יעשה הכל, ונתקן את הנשמה שלך ושל חווה. אמרנו, אם ככה אני מסכים. לכן כתוב, אלה תולדות השמיים והארץ. שמי זה תולדות השמיים והארץ? אומרים שמיוחד זה אדם הראשון, בהי בריאם. אל תקרא בהי בריאם, אלא באברהם. הכל עמד בזכות אברהם. אמר, התפלל עליכם, שבחו ישמע לתפילתי, אעמיד אתכם. תראה מה זה. איך? וכשבחו נפח באדם נשמת חיים. איזה זכות זה? פלא פלאות. ויאמר השם אלוקים, לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. אומר עזר, איך כתוב? אמר בחייה, דיינו שמגדלות את בנינו ומוצילות אותנו מן החטא. לא טוב להיות האדם לבדו, יעשה לו עזר, תציל אותו מן החטא. תעשה לו עזר לגדל את בניו. אתם יודעים מה זה היה האדם הראשון? חוכמה שלו, באו מלאכי השרת עלו לפני הקדוש ברוך הוא, אמרו לו, מה טיבו של האדם הראשון? אמר להם, חוכמתו מרובה משלכם. אמרו לו, איך זה? מי אמר? בואו תראו, כשברוך הוא העביר לפניהם הבהמות והחיות, אומר, תגידי לי, מה נקרא לזה, מה נקרא לזה, מה נקרא לזה? אף אחד לא ידע. אמר, עכשיו תראו, העביר אותם לפני האדם הראשון, אמר, ריבונו של עולם, זה כדאי לקרוא לו שור. עד היום קוראים לו שור. והסביר לקדוש ברוך הוא למה. זה נקרא לו חמור, זה סוס, זה גמל. אחרי שהוא גמר כל כבש, כבשון, טלה, הכל. היה לו חוכמה מיוחדת, אדם הראשון חוכמה שאין כמותה. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, טוב, מה נקרא לך? אתה מה נקרא לך? הוא אומר, אני השם, אדם הכי טוב שלי זה אדם. אומר לו, למה? אומר, נבראתי מן האדמה. יפה. אמר, ואני מה שמי? אומר, אתה שמך אדנות, א' ד' נון י'. למה? אתה אדון לכל בריאותיך. אני השם הוא שמי. אמר שברוך הוא, אדנות הוא שמי. כמו שקרא לי אדם הראשון. אדם הראשון, כשברוך הוא ברא אותו, השיג גידולתו יתברך. אין
דבר כזה בעולם, לא תחשבו. אבל מה לעשות? שהאישה פיתתה, התפתתה אחרי הנח. ויבן השם אלוהים את הצלע אשר לקח מן האדם לאישה. רבותינו אמרו, כל עבר ועבר שהיה הקדוש ברוך הוא בורא את חווה, היה אומר לו, היה אומר לה, תהי צנועה. הקדוש ברוך הוא אמר, מאיפה נברא את החווה הזאת? ניקח מהראש שלו, תתגאה. ניקח מהעיניים, תהיה סקרנית, כל הזמן נסתכל כל מקום. ניקח לו את האוזן, תהיה צייטנית, כל דבר תצטרך לשמוע. מהפה, אוי ואבוי, תהיה דברנית, לא מספיק לדברנית, כמה תדבר? מן הלב, תהיה קנאית, תקנה כל הזמן בליבה. מה עשה? אמר, יברא אותה במקום הצנוע שבאדם, מאיזה צלע, מהדבר השפל. ברא אותה, וכל עבר ועבר, היא אומר לה, גברת, תהי צנועה. תהי צנועה, תראה איך הקדוש ברוך הוא השגיח. זאת הפעם עצם מעצמי, הוא בשר ובשר. אתם יודעים מה מספרים? רבי סעדיה קאון, לא היה כמותו. אז פעם היה איזה מיליונר אחד שנסע לאיזה מקום רחוק, אבל מה זה מיליונר? עשיר העולם, מיליארדר. הלך איתו השמה שלו, והוא היה לו בן יחיד, קטן. והמשרת שלו הלך איתו. והוא קרא משהו בדרך והוא נפטר. כל העושר הכל, גנב אותו המשרת הזה. זה מסכן הילד קטן, גדל, סיפרו לו על הכל. אמר, אני בחוכמה צריך איך, למה? אם ירדו שהוא בא לקחת את הכסף, יערגו אותו. סוף דבר הגיע למלך והיה בוכה לפניו. אמר לו, תראה, את הבעיה שלך לא יכול לפתור רק הרב סעדיה גאון. מה שהוא יגיד, אני ככה יעשה. הלך לרב סעדיה גאון, סיפר לו. אמר לו, מי זה העבד הזה? תקרנו. קראו לו, המלך קראנו. הוא אומר, כל אחד יקיז דמו בספל הזה. זה יקיז את הדם שלו, זה יקיז את הדם שלו. אמר, תביאו לי עכשיו, תפתחו את הקבר של המת הזה, תביאו לי חתיכת עצם ממנו. הטביל בדם של העבד, דוחה אותו. הטביל בדם של הבן, בלע אותו. אומר למלך, אדוני המלך, זאת הפעם עצם מעצמי ובשר מבשרי. זה כל אדם הוא עצם מעצמם, זה אותו עצם. זה אותו דם, זה בלע אותו, זה אבא שלו. המלך תלה את העבד הזה השקרה, נתן כל הכסף. זה הפעם עצם העצמי, פלא פלאות, זה לא סתם. רק הפעם זה עצם העצמי, בשר ובשר, אחר כך כבר זה יהיה ילדה. אתם יודעים איך כתוב, והנחש היה ערום מכל חיית השדה שעשה השם אלוהים. ויאמר אל האישה, אף כי אמר אלוהים לא תאכלו מכל עץ הגן. כתוב במדרש שהנחש, אף בהמה לא יכולה לדבר לשון הקודש. הנחש דיבר בלשון הקודש, והנחש היה ערום, קיבל ערומה לדבר. רב סעדיה גאון גם על זה אומר, אין דבר כזה, זה מלאך שלא דיבר בגרונו. הנחש לא יכול לדבר, אין דבר כזה שידבר שפת הקודש. ולכן, ותרא האישה כי טוב העץ למאכל, תאווה הוא לעיניים, ונחמד העץ להסכים, ותיקח ותפרר ותאכל. אומרים, ברגע שאכל, אכלה האישה, ואכל איתה האדם הראשון, כל הבריאה נפגמה. היה רק, מה היא עשתה? היא לא רק נתנה לאדם הראשון לאכול, היא לקחה את הסוס ואת הגמל ואת החמור ואת כל הבריאה. כל אחד נתן להם טיפ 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 טיפ. והנחש עזר להביא את כולם. כל אחד נתנה לו. למה היא לא רוצה למות לבד? היא פחדה שהאדם הראשון לא ילך עם אישה אחרת.
תמיד חייב, גם אדם הראשון, גם כל אלה, הבהמות, היה עוף אחד, שמו חול, הוא ברח, לא הצליחה עליו, והוא לא מת. כתוב פעם באלף שנה, הוא מוריד את הכנפיים שלו, משתר בו נוצא אחת, עוד פעם חוזר לגדול מחדש. אין מת. פלא. תראה איזה דבר זה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן להם מלבוש מעץ תאנה. שילבשו. למה? ותפקח עיני שניהם. וידעו כערומים הם. מה יעשה? אתה מבין? ואז עשה לו מלבוש. האדם בכלל לא יצריך מלבוש. זה בושה המלבוש. משמע שהוא חוטא. לא סתם שענו מלבוש מעל התאנה, כאילו היום מה אנחנו עושים? אדם קורא לנו מלבושים ומותגים. הוא חושב שזה גדולה. כל המלבוש זה בושה. שאדם, אדם לא צריך לך מלבוש. אבל מה זה בושה? זה מלבוש. זה בושה שאדם לובש. אתה מבין? מה יעשה? כמו שאומרים רבותינו, שהיה איזה, משל למה הדבר דומה, מלך גדול היה לו יועץ, והיה אוהב אותו מאוד. ימים חטא יועץ, אבל חטא חמור מאוד. המלך היה צריך להרוג אותו, אבל מאהבתו אותו לא הרג אותו. אבל מה עשה לו? שם לו אות, שם לו אזיקים בגרון, כמו שרשרת, אמר, זה יהיה לך עוד שתמיד היית צריך להיות נמות, שאני אסור אותך באזיקים, אבל עזבתי אותך. אבל לא רק אתה תדעו שזה אתה, בניך, בנותיך, אחריך, עד סוף כל הדורות. שתדעו שאתם צריכים נמות. אבל בלעת לאט, מה עשה האדם הזה? עשה איזה תכשיט, אתה מבין? עשה את זה מזהב. עשה את זה עניבה. עשה לו יפה יפה. ואז, זה בושה, אתה לובש את זה. אתה עושה איזה תכשיט, אתה עושה עוד קין זה. זה לא דבר פשוט, אתה מבין? אנחנו צריכים לנצל את הזמן שלנו. לא להיות כמו אלה הטיפשים שעוזבים את הכל. לא חבל על האדם. איך אמר לו הקדוש ברוך הוא, היקה, תראה איך נהיית. מקודם מה לא היית. עכשיו תראה איך נהיית. מה אומר האדם? האישה אשר נתת עמדי. היא נתנה לי מן העץ באוכל. חווה, כתוב בבעל הטורים, כותב, אדם הראשון התנצל לפני הקדוש ברוך הוא, שאכל מעץ הדעת טוב ורע. למה? הוא אומר שהאישה חווה, הכתה אותו בעץ. נתן לו מכות פלקות עם העץ עד שאוכל. הוא לא רוצה לאכול. נתנה לי מין העץ, ואז אוכל. כך כותב בעל הטורים. בא רבי יוסף חיים, אומר, איך זה אפשר לכתוב דבר כזה? אבל החפץ חיים, יש לו ספר שם עולם, מדייק. נתן לי מין העץ, זה לא כתוב מין פרי העץ. גם ראשי, דרש במסכת יבמות על הפסוק, עשה לו עזר כנגדו, זכה כנגדו, לא זכה מנגדתו. ואומר שמה, מה זה מנגדת? או, לשון מלכות. תראה. מה האדם יכול? לכן עכשיו יש לנו הזדמנות להתחיל את התורה. איזה זכות. אדם יכול לבנות את כל העולם כולו. איך היא אמרה? הנחה ששיעני והאוכל. אתם יודעים מה שהם אומר רבי נשחי, מה זה אישי אני? שי אני. אומר יש שם שדי ויש שם א' ד' נ' י' אדנות. על ידי שאדם הראשון אכל מעץ הדעת פגם בד' של שדי, נשאר מה נשאר? שי. פגם בדלת של אדנות נשאר אני. הוא אומר, הנחש גרם
אישי אני, שי אני. שיהיה משדי שי, ומזה יהיה, מהדנות יהיה אני. עכשיו אנחנו יכולים לתקן את הכל. לא לשמוע על יצר הרע. אדם יתגבר על יצר הרע. ישתדל בכל כוחו. עכשיו זה הזמן. סיימנו את התורה. נמשיך את האור הגדול הזה. נהיה רציניים בלימוד. ללמד חמישה חומשי תורה עם פירוש ראשי כל שבוע. לעשות את זה בחינה, לדעת את זה. ללמוד כל שבוע בשבוע את בן איש חי. יש ספר הלכות עולם של מורנו חכם עובדיה. ללמוד על זה. שאדם ידע את הבן איש חי טוב, יהיה לו בן איש חי שלו, יכתוב בצד. דעת מורנו חבי ציון כך, דעת חם עובדיה כך. הכל יהיה לו מסודר, כל כך יפה, כל כך טוב. זה מביא לו אור גדול. אני בצעירותי הייתי לומד עם הבחורים. אחרי שהתחתנתי, למדתי בסגן תייסדים עם בחורים. הייתי לוקח לי את הבחורים שם באזור, לומד איתם כל לילה גמרא בן איש חי. אבל איך הייתי לומד את בן איש חי? אז לא היה הלכות עולם. הייתי לוקח את ספרים של חכם עובדיה, והספרים של מורנו חכם בציון, הייתי מלקט מהם. זה דעת בן איש חי, מה כתוב בשולחן ערוך, מה כותב כף החיים, מה כותב חכם עובדיה, מה כותב, הייתי כותב לי בצד. ואם כל הבחורים היו יולדים איתי, כולם כותבים להם בצד. הנה בחורים שהיו עובדים, אחר כך כולם, הרבה מהם נעשו תמידי חכמים. אבל זה זכות, אתה יודע איזה שמחה היה לי? אני מציע לכל יהודי שילמד טוב טוב, לכתוב לו בצד בן איש חי, לכתוב לו, יהיה לו אוצר. לא חבל, עכשיו שמח. עוד פעם, עוד פעם. פה היינו לומדים עם מורנו, רבי מרדכי שרעבי, כל שבוע, אני חושב, 3 או 4 פעמים בן איש חי, את הפרשה. שנה ראשונה, שנה שנייה. באמצע שבוע פעמיים, שנה ראשונה, שנה שנייה, בשבת, חוזרים על זה עם הרב בעצמו. תראה כמה. איזה סבלנות היה לו בשבילנו, שאנחנו נלמד. ככה היה. 4 פעמים בערך, אם לא 3-4, 4, חוזרים, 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 בן איש חי, זה מחיה את האדם, בן איש חי, תורת אמת, לא קבל, לא חבל, היום יש לנו גם מורה נוחם עובדיה, אם הבן איש חי, האדם מרחיב את הידיעות שלו, יודע, שמח, התורה, יש דף יומי, כל המדל מלמד, יחזור עליו, יחזור עליו, יהיה לו ביד, יהיה שמח, איזה שמחה יש לאדם שהוא לומד על הסדר, לומד זוהר הקדוש על הסדר, אז הוא שמח, הוא יודע. יש לו שמחת חיים, יש לו סיפוק, הוא לא מאבד את הזמן שלו, יש לו זמן, הוא לא מפטפט, יש לו ללמוד, יש לו להשלים את החיובים שלו. הנה היום מתחילים חוק לישראל חדש. צריך להתחיל. כולם, זה ברכה, זה חוק לישראל. שבזה גם תיקון, לא יעזוב את זה האדם. כל יום חוק לישראל, כל יום את הפירושים הראשי, עד ככה האדם בשבת יחזור על הכל, אחר כך יישב בשבת עם הילדים שלו, יהיה להם חידושים. ברוך השם עכשיו יצא ספר יפה, נקרא ספר האוצר, זה ליקוטים של פירושים על פרשת שבוע, מאוד נחמד. הישיבה הוציאה את זה לאור. דבר יפה, זה מהחוברות שהיינו עושים כל שבוע. אז עשינו ספר האוצר, זה יפה, של האדם את זה בבית על השולחן, לפני כן הוא מכין, יגיד להם, לא משנה, אני רוצה ספר אחר, ספר אחר. יגיד להם חידושים, ימשוך את הלב של הילדים שלו. עכשיו זה הזמן, אם לא עכשיו אין מתי. אין זמן אחר שמזכה אותנו, ניקח את השנה, נתחיל אותה חזק בכל הכוחות. אדם ינהג ללימוד שלו, ללימוד של הילדים שלו, וישתדל להיות ירא שמיים, ללכת בדרכי השם. כשבחורים מלא משאלות, תחילי בכם לטובה, זכו לשנים רבות, נעימות וטובות. כל המאזינים דרך רדיו, כל ברמה, דרך ידו ברשת, דרך הערוצים.
כדאי מברך את רון, זכה את רון, תהיו בריאים ושמחים, זכו לשנים רבות, נעימות וטובות, ונזכה ללמוד תורה. נזכה לעסוק בתורה הקדושה. להיות יראת שמיים, מידות טובות. וכן יהי רצון ולומר אמן.